מסע שקרים הזאת ולא מצאתים. מצאוני השומרים הסובבים בעיר החופי כמעט ולא מצאתי אותו, אך לא ארפה ממנו עד שאביו תוך עירים בית אמי בחדרי מצאתי. הנך יפה ידים שפתותייך ותשאלי שינייך לבנות כמו אור הלבנה, מזאת עולה מן המדבר בארץ רחוקה נישאת על כנף ציפור הגיעה לביתך. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוס השקרים הזאת ולא מצאתי. מצאוני השומרים הסובבים בעיר החופית ולא מצאתי אותו, אך לא הרבה ולא עד שאביו אל חדרי אל מיטתי. הנך יפה רעייתי תקנה בשכנה שסובבות אותי כאש הלהבה, זאת עולה מן המדבר הגיעה לביתי. ששורפות אותי כאש הלהבה, מזאת עולה מן המדבר בארץ רחוקה נישאת על כנף ציפור גדולה הגיעה לביתי. ציפור גדולה הגיעה לביתי. פידבקים זה מהגיטרה? כן מקשה? טוב, אז ככה מי שלא מכיר את השיר, זה שיר הנך יפה של עידן רייפל, שיר מאוד יפה, לקחנו אותו קצת לכיוון טיפה שונה, אבל שומעים אותך? טוב, וככה אני רוצה לשתף אתכם ככה באיזו מחשבה שהייתה לי, אם אתה יכול ללוות אותי. ככה בימים האחרונים אנחנו נמצאים ככה בימים של חורף, במיוחד שזה עכשיו תקופה של ט"ו בשבט, יוצאים קצת לחוצה, לטייל,
בשדות, בטבע. ככה זו מחשבה שמתלווה עליי בימים האחרונים, אני אשמח לשתף אתכם. מעניין לראות שאנחנו יוצאים לטבע, מסתכלים על העצים, במיוחד בזמן של חורף יש קצת יותר חושך, קצת ככה פחות חיים, לפחות בצד החיצוני, ככה נראה שהעצים פחות פורחים, אין פירות, הצמחייה כל כך לא פורחת, חושך יורד יותר מהר, גם אנחנו בתוכנו, יש מין תחושה כזאת של הסתגרות, יש הרבה אנשים שככה לפעמים נכנסים לדיכאונות בחורף, משהו ככה שמלווה אותנו, ומעניין לראות שאתה ככה בטבע, אתה עוקב אחריו, אתה רואה שהחורף נגמר, והשמש עולה והאור חוזר, והעץ חוזר ללבלב, כלומר העלים שוב צומחים, הפירות שלו, שזה אחד העניינים שלו, הם שוב חוזרים. דבר אני חושב שהוא נורא מעניין ככה לראות אותו גם על עצמנו, שאנחנו לפעמים בתקופות של חושך, ויכולים ככה לשקוע ולהגיד וואי, איך יוצאים מפה, כאילו, אנחנו עכשיו בחושך ולא רואים, אבל בהתבוננות בטבע אנחנו בעצם מבינים שלא רק שיש אור, כלומר החושך הוא הכרחי, הקור והחושך שהוא הכרחי לצמחייה לעץ, אני לא ממש מבין בזה, אבל אני יודע שהצמח צריך גם את הקור. איכות הפירות קשורה גם לכמה הוא חווה את החורף, את הקור. זהו, ככה אני חושב שגם אנחנו נמצאים לפעמים במצבים כאלה, וחשוב לזכור שיש ככה אור, יש שמש אחרי החורף. זהו, בשמחה.